הכוכב שלי נפנץ לפני 20 שנה, כשכל יום מכה אחרת נפלה על המדינה. שהלכתי ברחוב, תמיד היה מי שיקפוץ, זה הדר עזיאל, תעשה לי ג'ודילות. אז הגעתי אליי מסוכן וקטלני, להביא אותה בפריים טיים, בקאמבק עצבני, ואז זגזגתי, החלקתי, רוצה לישון אצלי, והיום כולם יודעים מי המלך שלה. תוכנתתי להיות השרד המושלם עם 2000 קמ"ש ויכולת תמרון בים, עם מבנה ו100 קוביות שאני אפסיד לאנג'ל. אין לי אופציה כזאת. אז שכפלתי את עצמי, הייתי שם וכאן, בתוכניות הבוקר ועם אייל גולן. כמה חבל שמי שמחליט זה בסוף לא הסופים. היינו חברים טובים, עבדנו על הדר שהוא כזה חזק, לא נורא שהלכתי מכאן, זכיתי בחבר אמת ונפש בשבי המצרי, יכולתי לעמוד, הסוהרים בכלא ידעו לתת כבוד. פתאום מצאתי את עצמי תורג'י התקוע, ואם זה לא מספיק תראו איך מרחים, למה בכלל זה אנג'ל סתם פושטק ושחצן. לא אכפת לי, פפרצי, לא רוצה להיות סלב. הדר תחתום לי, הנה ציירתי לך גם לב. אז אולי טיפה גדלו הרווחים מהסיור. אני אנג'ל הזקנה במסדרון, אז תקשיבו לליבי.